הגעתי לרמת הדסה כי היה לי נורא נורא קשה בבית. נולדתי לזוג הורים נרקומנים. ההורים שלי עזבו אותי בגיל שנה כי הם לא יוכלו לגדל אותי. וככה עברתי בין ההורים של אמא להורים של אבא. ואמא ברחה. ואז ביום שישי היא החליטה שהיא רוצה לקחת אותי לקניות, לקנות בגדים, וסבתא שלי הביאה לה כסף, והיא לא חזרה. היא לא חזרה לקחת אותי. הגעתי הביתה לבד, והבנתי שאימא שלי לקחה את הכסף וברחה. ומאז לא ראיתי אותה עד גיל 13. לא רציתי שככה תראה אימא שלי. לא דמיינתי אותה ככה. לפני שהגעתי לכאן, הגעתי עם סיוטים. לא ישנתי בלילות. קשה. קשה לגדול ככה. הצוות בשבילי היא משפחה. הם נתנו לי חום, הם נתנו לי בית. נתנו לי מקום לגדול בו, המון חיבוקים, המון יחס שלא היה לי בבית. המדריכים שלי עם אמא ואבא בשבילי, אפילו אתמול קראתי לאורה, המדריכה שלי, אמא. המשפחה שתהיה לי, תהיה משפחה מדהימה, חמה, שונה מהמשפחה שאני גדלתי בה. תהיה לה עם אמא חזקה, עם המון אומץ, שרוצה להצליח. שמאמינה בהם, שמאמינה בעצמה. אחרי 4 שנים ברמת הדסה, סיימתי י"ב, הגיע הזמן שלי לעזוב. והדבר הראשון שחשבתי עליו זה בעצם לעבוד עם בני נוער בסיכון. לראות את עצמי בחבר'ה האלה, ולדעת באמת שאני מכירה אותם, בלי באמת לדעת מי הם. אחרי זה התגייסתי. עשיתי קורס מורות חיילות, הייתי מורה חיילת גם לנוער בסיכון בפתח תקווה. בעוד 8 חודשים אני מסיימת את השירות הצבאי שלי, ואז אני סוגרת בעצם 3 שנים של תרומה לקהילה. היום אני יודעת שיש לי את האפשרות לחלום, לצמוח, להגיע לאנשהו, בזכות אותם כלים שקיבלתי ברמת הדסה, ובזכות תורמי קרן היסוד שמאפשרים לילדים כמוני לחלום ובסופו של דבר גם להגשים. תודה.